תורת החשמל החשמלאי מוסמך, פגישה מספר 61. בפגישה זו נדבר על תדירות מחצית ההספק של מעגל תעודה טורי. ההתנגדות של מעגל תעודה היא בעצם קובעת את קצב עליית הזרם וההספק בתלות בתדירות. כאשר ההתנגדות משתנה, כמובן משתנה גם קצב עליית הזרם וההספק בתלות בתדירות. לכן יש חשיבות להגדיר את הרוחב פס של מעגל תעודה, כלומר את רוחב האופיין של ההספק או של הזרם של המעגל. רוחב הפס הוגדר כהפרש התדרים שבהם ההספק יהיה מחצית ההספק המקסימלי בתעודה. פעם אחת בתדר נמוך מתדר תעודה כאשר יש עלייה של זרם או הספק, ופעם אחת בתדר גבוה מתדר התעודה כאשר הזרם וההספק יורדים. רוחב הפס מסומן ב-BW והוא נמדד ביחידות תדירות, כלומר בהרצים. כאשר ההתנגדות של מעגל תעודה גדלה, גורם הטיפ של המעגל קטן, ולכן גם רוחב הפס יגדל. מכך אנחנו יכולים להסיק כי רוחב הפס BW יהיה תלוי בתדר התעודה וגם בגורם הטיפ של המעגל. נבטא זאת בנוסחה ש-BW, רוחב הפס, יהיה שווה לתדר F0, כלומר תדר התעודה, לחלק לגורם הטיב בתדר התעודה Q0. התדרים בהם יש מחצית הספק מקסימלי, כלומר מחצית מהספק בתדר תעודה, נסמן אותם בתדר F1 שהוא תדר נמוך מתדר התעודה, וב-F2 שהוא תדר הגבוה מתדר תעודה. ההפרש ביניהם הגדרנו אותו כ-BW. לכן BW יהיה שווה ל-F2, התדר הגבוה מתדר תעודה, פחות F1, שהוא התדר הנמוך מתדר תעודה. נסרטט עכשיו את האופיין שבו ההספק יהיה בתלות בתדירות. באופיין אנחנו רואים את הנקודה בו ההספק הוא מקסימלי, וזה קורה כאשר התדירות היא תדירות תעודה, F0. בקו שבו ההספק הוא מחצית, כלומר פי מקסימום חלקי 2, יש לנו שתי נקודות חיתוך עם הגרף. נקודה ראשונה, שהיא נקודה של תדירות נמוכה מתדר תעודה, נסמן אותה ב-F1, ואת הנקודה השנייה שבו הספק הוא מחצית מהספק מקסימלי בתדר הגבוה מתדר תעודה, נסמן אותו ב-F2. למרווח שבין תדר F2 ל-F1 אנחנו קוראים רוחב פס BW. מכיוון שהאופיין שקיבלנו הוא קרוב מאוד לסימטריה כלפי ציר התדירות, אפשר למצוא את תדרי מחצית ההספק על ידי הנוסחאות הבאות. התדירות F1 תהיה שווה לתדר התעודה F0 פחות מחצית BW, כלומר BW לחלק ל-2. באותה צורה, תדירות F2, שהוא התדירות של מחצית ההספק שהיא גדולה מתדר תעודה, תהיה שווה לתדר התעודה F0 ועוד מחצית רוחב הפס, כלומר ועוד BW לחלק ל-2. עכשיו אנחנו יכולים לפתור דף תרגילים בנושא תעודה 3 במעגל RLC טורי בזרם חילופין.